ברוכים הבאים לעוד סרטון, שזה חלק מאתגר 30 ימים בנושא דיכאון וחרדה. בואו נתחיל. היום אני רוצה לדבר על טיפול תרופתי. ציפרלקס, זנקס, דוריבן, מירו, רסיטל ועוד. כדורים שנועדו לטפל בהפרעת חרדה ואו דיכאון. הרבה אנשים שואלים אותי האם אני בעד כדורים פסיכיאטרים, אז התשובה שלי היא לא חד משמעית. אני מאמינה שזה משתנה מאדם לאדם וזה גם תלוי סיטואציה. המטרה של הכדורים זה לא שתחיו עליהם עכשיו כל החיים, אלא אם רופא יבחן אתכם עכשיו שיש לכם בעיה כימית במוח ולא ניתן לטפל בה. המטרה של הכדורים זה לעזור לכם להרים את הראש קצת ולעזור לכם להתמודד יותר עם הטיפול הרגשי בצורה של שיחה. גם פסיכיאטרים שיתנו לכם מרשם לכדורים ימליצו על המשך מפגשי שיחה עם מטפל. אף פסיכיאטר לא יכריח אתכם לקחת כדורים. הוא יכול להמליץ לכם, אבל אם אתם מרגישים שהוא מנסה לשכנע אתכם לקחת או לוחץ עליכם, תבקשו להיפגש עם פסיכיאטר ולקבל חוות דעת נוספת. הכדורים נועדו לעזור לכם להתמודד יותר עם הטיפול בחרדה והדיכאון. ואם אתם מרגישים שזה לא יעזור לכם, אז אתם לא חייבים לקחת. אני לדוגמה לא רציתי לקחת כדורים כי זה הפחיד אותי לחשוב שאני אהיה תלויה בזה. לעומת זאת יש לי חברים שלוקחים כדורים וזה מאוד עוזר להם להתמודד עם הטיפול. או חברים שלקחו כדורים ועברו טיפולי שיחה והפסיקו עם הכדורים והיום הם מרגישים טוב. חשוב שתדעו שכדורים לטיפול בחרדה, כלומר לא כדורי הרגעה נקודתיים, וכדורים לטיפול בדיכאון, לוקח להם זמן עד שהם משפיעים, אפילו 3 חודשים, עד שאתם תרגישו שינוי. ואם אתם רוצים להפסיק לקחת את הכדורים האלה, חשוב לעשות זאת לאחר התייעצות עם פסיכיאטר ובליווי שלו, מכיוון שיכולות להיות לזה תופעות לוואי. אם אתם רוצים להפסיק עם הכדורים, אתם חייבים לעשות זאת בהדרגתיות, מכיוון שעצירה מוחלטת במכה אחת תגרום לחוסר איזון במוח ויכולה להוביל לתחושות מאוד קשות, אפילו יותר ממה שהיה לפני שהתחלתם עם הכדורים. אז אני מתחננת, אל תעצרו את הכדורים בבת אחת, תתייעצו עם רופא לפני. עוד משהו שחשוב לי להגיד, אם קיבלתם מרשם מרופא או פסיכיאטר לכדורים נפשיים והוצאתם את המרשם בבית המרקחת, אפילו אם קניתם רק לחודש אחד ולא לקחתם, זה יופיע לכם בתיק הרפואי. ועבודות שדורשות לראות את התיק הרפואי שלכם, יראו שהוצאתם את המרשם. אז קחו את זה גם בחשבון. יש כדורי הרגעה נקודתיים שאפשר לקחת בזמן התקף, וזה גורם להרפאיה ושחרור של השרירים. אם אתם מרגישים מתוחים הרבה זמן, אז אפשר לקחת אחד כדי לעזור לגוף קצת להשתחרר. אתם יכולים להתייעץ עם רופא. אני חושבת שגם רופא משפחה יכול לתת מרשם לכדור כזה. וכדורים טבעיים. אז יש כדורים טבעיים להרגעה וגם טיפות, אפשר לרכוש את זה בכל בית מרקחת או בסופר פארם ולא צריך לזה מרשם רופא, פשוט בקשו מהרוקח. הטיפות והכדורים הטבעיים הם גם נקודתיים ואפשר לקחת אותם אם עוברים איזושהי תקופה מאוד מלחיצה, תקופה קשה, או אם אתם לקראת מבחן או משהו שמאוד מלחיץ אתכם ואתם רוצים ככה להירגע. עוד טיפות טבעיות שיכולות לעזור זה פרחי בח. ששמעתי המלצות על זה, אבל אני באופן אישי לא כל כך מכירה, אז אולי אני אחקור על זה ואפרט על זה בסרטון נפרד. חשוב לי להדגיש, אני לא רופאה ואין לי ידע רפואי. כל המידע שנתתי לכם הוא ידע ודעה שלי אישית, ואם רופא אומר לכם משהו אחר, אז תקשיבו לו. ואם יש משהו שעושה לכם טוב, אז תעשו אותו. אם החלטתם להתחיל לקחת כדורים, חשוב להישמע להוראות הרופא או הרוקח. וטיפ ממני, קחו את הכדור הראשון כשאתם בבית, בסביבה הטבעית והנוחה שלכם, ותבדקו את ההשפעות שלו עליכם. אם הכדור גורם לכם להרגיש לא טוב, תנו לרופא המטפל ושתפו אותו. יכול להיות שהחלפת כדור אחר תגרום לכם להרגיש יותר טוב. אז שנהיה בריאים ומאושרים ושמחים, ושנאהב את עצמנו ונקבל את עצמנו כמו שאנחנו. ניפגש בסרטון הבא. ביי!